תן, בשבילי מויש. תן לי מאהבה אחד. הנה זה עולה. זה עולה, איזה יופי. זה אמנם על הגבול, זה בתוך השטח, לא של השכן, אבל קח מים, אתה רוצה? תן לי רגע. כן, די, אני אפסיק לצלם, די. לא מאמין לך מוטי, הנחש. אל תצלם, אחי, די. לא מצלם, נו, הפלאפון בכיס שלי. מה, אני אשטוף את הפה. תן לו מה, אני אשטוף את הפה. מויש, אתה בסדר מויש? די, נו, אני לא מצלם. די, אל תצלם, די, לא. רגע, אני אתן לך אפילו מסטיק, מויש.